חנוכה שמח. הערב אנחנו מדליקים את הנר ראשון של חנוכה. בתוך הדלקת נרות אנחנו גם אומרים ברכה. ברכה מיוחדת רק לחנוכה זה ברכה שאומר שעשה ניסים לאבותינו, בימים ההם בזמן הזה. גם בתפילת עמידה אנחנו אומרים פסוקים כאלה, וגם רק פעם אחת אחר בשנה זה חג פורים. הרבי לוי יצחק מברדיצ'ב הוא רב גדול בחסידות. הוא שואל ואומר, הוא שואל, למה דווקא בחנוכה ובחג פורים אנחנו אומרים את הפסוקים האלה? ולא בחג פסח. חג פסח זה החג שהקדוש ברוך הוא היה פעיל, הוא הביא את המכות, הוא קרא את הים סוף, הוא עושה את הכל ואנחנו היינו פסיבים. אבל בחג פורים וחג חנוכה, אלוהים אפילו לא נזכר בשם בסיפורים. והרב לוי אומר ככה, בדיוק כמו שבזמן ההוא שעם ישראל עשה את כל העבודה כדי לתת לאלוהים לעשות נפלאות וניסים, בזמן הזה גם אותו דבר. אנחנו פעילים, אנחנו צריכים לעשות כל שאפשר בידיים שלנו, ותוכנו הניסים והנפלאות יבוא מאלוהים. חג שמח.